מדריך, אתה יכול להיכנס. באיזה צבע קיר? שחור. ואיך אתה מרגיש? עדיין יש כעס. ואיך היה לך חודש ארגון? לא יודע, הרגשתי קצת לא. איחרתי לשבצים, הברזתי מהתנדבויות, לא התלכלכתי בלילה לבן. מדריך, שוב פעם הגשת את נחיון? לא. מדריך? אני שונא אותם. אני חניך, אני מדריך, אני נחשוניסט, אני קומונרית, אני הכל בעצם. אני עוזר למדריכים. כי אני מתנאים. לקחתי מכבוד את המפתח, ויוצא שאני אחזיר, אני לא אמין בלהחזיר. אני מגיע לצביעת קירות, בשביל להתלכלך. אני מתנדב. אני לא מתנדב, בקטע עקרוני, אני פעיל, מפעילים אותי, אני יודע מה הנושא של חודש ארגון, אני למדתי עליו, אני קראתי עליו, בקטע עקרוני. אני מצייר טוב, יחסית לבן, אני משקיע בקיר, אני נותן לבנות להשקיע בקיר, אני תמיד בעלי השבצים, רק אם יש אוכל. רק הזאת משמעותות עליי. אני שונא חניכים, והם אוהבים אותי. אני מגיע לגמ"ח, למרות שאף פעם אין מצרכים. יש לי ערכים של הצופים. אני מנגן את הסניף, למרות שאף פעם לא נגדים. אני כאן, אני כאן, אני גם כאן, אני שם. אני בכל מקום. אני שם גרדון בקולולית, הוא ריק. אני לא מפריע בפעולות, רק קצת. אני מתעלם למחאות, בקטע עקרוני. אני לא מקנא בהדרכה, הדרכה מקנאת. תראו אותי כמובן אחלה, לא באמת. אני מתנדב אצל קשישים, או שלא, אין לדעת. אני לומד בבלבש, אני לומד בכמה, אין הרבה מגוון. אני מגיע ללמוד מבריחים, בקטע עקרוני. אני לא שונא את חירות, חירות שונאת אותי. אני רתמים לי כבר הדבר הכי רע שקרה לכם.